מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, הספקים ואנרגיה. שאלה מספר 5. בתנור חשמלי המיועד לעבוד במתח של 220 וולט, מחוברים שני גופי חימום זהים במקביל. הספקם של שני הגופים ביחד 9680 וואט. טכנאי טעה וחיבר את שני גופי החימום בטור. מבקשים לחשב את ההספק החדש של התנור החשמלי. נפתור את התרגיל. כאשר גופי חימום מחוברים במקביל, כל גוף יספק חצי מההספק. כלומר, ההספק של גוף חימום אחד יהיה פי תוטה לחלק לשתיים. פי תוטה 9680 נתון לנו לחלק לשתיים, וזה ייתן הספק של 4840 וואט. עכשיו לחשב התנגדות של גוף חימום בודד. הנוסחה לחישוב ההספק היא פי שווה ל-E בריבוע חלקי R. נעשה שינוי נושא נוסחה. R שווה ל-E בריבוע חלקי P. נציב את המספרים. המתח E 220 וולט בריבוע, לחלק להספק של גוף חימום 1 4840 וואט. נעשה את החישוב ונקבל שההתנגדות של כל גוף חימום היא 10 אום. כאשר גופי חימום מחוברים בטור, הרי שההתנגדות R total שווה ל-R ועוד R, ולכן זה שווה ל-10 ועוד 10, וזה נותן לנו 20 אום. ההספק הכללי החדש יהיה על פי הנוסחה, פיש total שווה ל-E בריבוע כ-R total, נציב את המספרים, המתח נשאר 220 וולט בריבוע, לחלק ל-R total החדש 20 אום, וזה ייתן לנו הספק הכללי של התנור 2420 וואט.